Slilling, slilling, omangina. Iba, enerchoma. Slilim no flim, elat mama. Amangina, boca. Sila halon de vakasha. Gali, beha nem bai. Enough ahead, Bachus, Ricky. Ani lo shomat sileli. Rakabroshim, rochashim, biti. Alim nisaim baruach. Eiman gina, ad chola, biti. Hizri lamita, lanuach. Lo, lo, lo. Ani od shomat, muzika. Harmonia shminit kol kach. Shrat malachim kedosha, ali ali lamaron, v'ani arachef elaych. Shalom, shalom lachim, ani ola ita. Андрей Васильевич Коврин, איש אקדמיה, התיש את עצמו ודרדר את הצוואר. הוא לא פנה לטיפול, אבל פעם אחת במקרה, בקבוק יין, שוחח על כך עם הקר, שהיה רופא, והוא המליץ לו להעביר את האביב ואת הקיץ בכפר. ודווקא אז הגיע גם מכתב ארוך מטניה ויסוצקה, שהזמין אותו לבוא ולהתערב בו בריסה. והוא החליט שהוא באמת צריך לנסוע. תחילה, עד אפריל, הוא נסע לאחוזתו שלו לקוברינקה והתגורר בה לבדו במשך שלושה שבועות. כשהתייבשו הדרכים הוא יצא לאחוזתו של המחנך והאפוטרופוס שלו בעבר, פסוצקי. זה היה בוסטנאי ידוע ברחבי רוסיה. מקוברינקה ועד בריסובקה, אחוזתו של פסוצקי, הפרידו 70 קילומטר. הנסיעה על הדרך האביבית והרכה וכרכרת צמיג נוחה הייתה תענוג אמיתי. ביתו של פסוצקי היה נקי, עם עמודים מאותרי הראיות שהטיח התקלף מעליהם, ושוער לבוש פרק בכניסה הראשית. פארק נושן עגום ומאופק בסגנון בריטי, נמשך לאורך כמעט קילומטר מהבית אל הנהר והסתיים בגדת חימר צוקית וכלולה, עליה עמדו ברושים חשופי שורשים שדמו לטלפיים. למטה נצניצו באדמומיות המים, התעופפו הנחליהם בצבחותיהם העצובות. ותמיד הייתה כאן אווירה כזאת שדחפה להתיישב ולכתוב בלעד. ורדים מופלאים שכאלה, שושנים, קמליות, צבעונים בכל הצבעים, החל מלבן בוהק וחלה בשחור וחם, ובכלל, עושר כזה של פרחים כמו עצת פסוצקי. לא פגש קוברין בשום מקום אחר. האביב היה בתחילתו בשיא פאר המשתנה ומסתתר בחממות.
שצמח בהסדרות ופה ושם בערובות, הספיק. על מנת שמטייל בגן יחוש שעבר אל ממלכת הצבעים העדינים, ובמיוחד בשעות המוקדמות של הבוקר, כשעל כל עלי התנוצצו דגלי הגן. מה שהיה בחלקו הדקורטיבי של הגן, אותה חלקה שויסוצקי עצמו תיאר בזלזול כשטות, הותיר על כל גבינות מיילדות רושם אגדי. אלו סטיות, מוזרויות וגחמות של הטבע לא היו כאן. היו כאן טורים ארוכים של עצי פרי, כמו אגס, שדמה לצפצפת הפירמידה. היו כאן גם אלונים, עצי תרזה כדוריים, עץ תפוח דמוי מטריה, קשתות, קטרים. זה אפילו 1862 עשוי שזה פיל. המספר 1862 סימל את השנה בהחלט סוף. היו כאן גם עצים, צעירים, ישרים ונעים, עם גזע חסך וישר כגזע דקל, שרק לאחר אבחון מפורט היית יכול לזהות בהם דומדמניות או עקובים. אך הדבר השמח ביותר בגן, מה שהעניק לו את תחושת החיות היה התמונה הבלתי פוסקת של אנשים. מעלות השחר ועד הערב, סביב הערוגות, בעצים, בשדות, כמו נמלים, התגודדו אנשים ממריצות, מהדרים, מטלאים. קוברין הגיע אל הויסוצקים בערב, לקראת 10. הוא מצא את טניה ואביה איגור סמיונוביץ' שבויים בדאגה גדולה. השמיים הבהירים עמוסי כוכבים, ובד החום ניבאו קרה לקראת הבוקר, ואיוון קרלוביץ' הגנן נסע העירה, ולא היה על מי לסמוך. בארוחת הערב היה זה נושא השיחה היחיד. מאוחרת, כי טניה לא תשכב לישון, ותעבור בגן אחרי חצות, ואיגור סמיון, שיקום בשלוש, ואולי אף מוקדם מתפת. מילה אמורם שהפריע לה להזיז את הראש, והיא כולה רזה, נשארה בשמלתה המורמת בגלל הטעם. הקסימה אותו. הקסימה אותו? אלוהים, נקבע. נפלתי בגלל לפני 5 שנים, היית ממש ילדה. היית כל כך דקיקה, ארוכת רגליים, בשיער, בשמלה קצרה, ואני קראתי לך, זה הסירונת. 5 שנים עברו. שהזמן עושה. מים רבים זרמו. ותגיד, אנדרושה, באמת, שכחת אותנו. ומה אני אומרת, הרי אתה כבר גבר, חי את חייך המעניינים, אתה פיגורה, הניכור כל כך טבעי, ובכל זאת, אנדרושה, הייתי רוצה שתראה בנו קרובים, יש לנו זכות לכך. כך אני רואה, טניה. מבטיח? כן, מבטיח. הרי אתה הופתעת היום מכמות התצלומים שלך אצלנו. אתה יודע שאבא מעריץ אותך, לפעמים נדמה לי שהוא אוהב אותך יותר משהוא אוהב אותי. הוא גאה בך. אתה אדם מלומד, מיוחד. עשית קריירה מפוארת, ואגב הוא בטוח שיצאת ככה, כיוון שהוא חינך אותך. אני לא מפריעה לחשוב ככה, שיהיה.
כבר החל לעלות השחר. זה ניכר במיוחד על פי החדות שבה החלו להיחשף באוויר צמרות העצים ותמרות העשן. הזמיר החל לשיר, וצרחות הסלבים נשמעו מהשדות. יש לנו רק גן, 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 שום דבר חוץ מגן. גיזו, קלטו, ייחור, הרכבה, השרשה, כל, כל החיים שלנו הלכו אל הגן. אני אפילו לא חולמת על שום דבר מלבד הרסים ותפוחים. זה כמובן טוב, ומועיל. אבל לפעמים אתה רוצה עוד משהו? בשביל הגיבון. אני זוכרת איך היית מגיע אלינו. מחופשות הלימודים, סתם כך, הבית היה הופך מעורר יותר, כאילו שהורידו את הקיסומים מברשת והרייטים. הייתי ילדה אז, וכל זה, הבנתי. דיברה הרבה זמן, והרבה רגש. והוא חשב פתאום שבמשך הקיץ הוא יוכל להיקשר על היצור הקטן, החלש והדברן הזה. להיסחף ולהתאהב. זה היה כל כך טבעי ואפשרי. המחשבה הזאת הקסימה והצחיקה אותו, והוא התכופף אל עבר הפנים החמודות והמודאגות האלה, וזימר בשקט. כשהם חזרו הביתה, איגור סמיונוביץ' כבר היה ער. קוברי לא רצה ללכת לישון. הוא החל לדבר עם הזקן וחזר איתו אל הגן. איגור סמיונוביץ' היה גבוה, רחב כתפיים, בעל קרס וסבל מאסתמה. אבל! אבל הליכתו הייתה מהירה כל כך שהיה צריך לרדוף אחריו. הוא תמיד היה מותן ביותר, תמיד נמהר ותמיד עם הבאה שאמרה עם האחר אפילו ברגע הכל יתמוטט, הכל יתמוטט, הכל... איזה סיפור, אה? על פני הקרקע כפי שאתה רואה כפור. אבל אם תראו את מה תחום, על מה כן? כמה מטרים למעלה, שם חמים? למה זה כך? אני באמת לא יודע. אמר גוברים וצחק. כמובן, אי אפשר לדעת כל דבר. כמה שהשכל מקיף, אי אפשר לדחוס לתוכו את הקודש. אתה הרי יותר בענייני פילוסופיה, אה? קורא פסיכולוגיה, ועוסק בעיקר בפילוסופיה. ולא משתעמם? אפס, זה כל חיי. נו, הלוואי, אני מאוד שמח בשבילך. בהמות! אלוהים, מי קשר את הסוס לתפוח? מי קשר את הסוס לתפוח? מהרשע המנוול שאיז לקשור את הסוס לתפוח! אלוהים! עשו, רמסו, שקצו, ישמיתו. אבא דגן הוא שמה דגן! מה תעשה עם העם המקולל הזה? סטופקה יסיע בלילה את הכללים וקשר את הסוס לתפוח! קשר התרדות המנובל חזק חזק כך שהקליפה נזדקה בשלושה מקומות, מה תגיד? אני מדבר אל הווהום סבי בן סבי רק ממצמץ! לתלד אדם! גם לא יעזור. אני מאוד שמח שהגעת. לא יתואר עד כמה.
בעודו מצפה ליום בהיר, שמח וארוך, נזכר קובלין שמאי רק מתחיל, ולפניו נפרס עוד קיץ שלם, בהיר, שמח וארוך. ופתאום הרגיש בחזה את התחושה הצעירה והמאושרת הזאת שחש בילדותו כשהתרוצץ בגן הזה. והוא חיבק את הזקן ונשק אותו בחום, ושניהם נכנסו הביתה וישבו לשתות תה עם כוסות חרסין הנושנות, תה! עם שמנת מתוקה! עם כאחים! אבים ומתוקים! והזוטות האלה שוב הזכירו לקובלין את ילדותו ונעוריו. ההווה הנפלא והעבר המתעורר בתוכו התמזגו יחד. הנשמה שלו נהיה צפוף וטוב. בכפר! הוא המשיך לנהל את אותו חיים הסזיתים וחסר המנוחה כמו בעיר. קרא וכתב הרבה מאוד, למד איטלקית, בשעות שתהיה להתענג על המחשבה שבקרוב ישוב לעבודה. הוא ישן מעט מאוד, כך שכולם התפעלו אם במקרה היה נרדם לחצי שעה במהלך היום, כבר לא היה ישן כל הלילה. ולאחר לילה ללא שינה, כמו כלום, ערני ושמח. דיבר הרבה, שתה יין, וישן סיגרים מקנים. יא פסוצקי, היו מגיעות כמעט בכל ערב עלמות צעירות, שהיו ביחד עם טניה, מנגנו ושרו. מדי פעם היה מגיע אדון צעיר שניגן בכינור, פלם פלם. קובלין, איזה משירה הוא למגינה, והתבוקד מהם. מה שמצא ביטוי פיזי בכלל שעיניו היו נעצמות, וראשו היה נשמט הצידה. ערב אחד, לאחר התה, הוא ישב במרפסת וקרא. באותו הזמן, בחדר האורחים, טניה סופרנו, אחד האלמות קונטרייטו. והאדון הצעיר שנגן בכינור פלם פלם. התאמנו על סרנדה המפורסמת של פראגה. קובלין האזין למילים, היו בשפה ברורה, אך לא הצליח להבין את משמעותם. ובסוף, כשהניח את הספר והקשיב במלוא הריכוז, נערך הוא לדמיון. שמע בלילה בגינתה צלילים מסתורים כלשהו, משונים ויפים במידה כזאת שהייתה אמורה להכיר בהם כהרמוניה שמימית. שלנו, בני התמותה, אינם מבנים. ולכן, שבה ובורחת אל השמיים. עיניו של קובלין החלו להעצב. הוא קם והתהלך בתשישות, בחדר האורחים, אחר כך באולם. כשפסקה הנגינה, הוא אחז בידה של טניה.